איבדת את כושר הדיבור? שאני צריכה לעשות את המלאכה שלך בעניין הזה? איך את סובלת בלי לומר מילה שיעשו בשבילך מין תוכנית מטורפת שכזו? עשי מה שצריך לעשות בשבילך של איום שכזה. אמרי לו שהאהבה איננה דת שאפשר לכפות על הזולת, שאת לוקחת בעל בשבילך, לא בשבילו, שמכיוון שאת היא זו שתצטרכי לחיות עם בעלך, מוטב שימצא חן בעינייך, לא בעיני אביך. ושאם תרטיף שלו כל כך מקסים אותו, שיועיל בכבודו ובעצמו להתחתן איתו. מיום שתרטיף שווה את ליבו, הוא איבד את הראש לגמרי. הוא מעריך, הוא מצטט אותו בכל עניין, ואוהב אותו פי 100 יותר מאשר אותך, את אמך, את אחיך ואת כל ביתך. הוא לא עושה צעד בלי לקבל את ברכת הרב הזה. ליד שולחן האוכל הוא מושיבו בראש, ואין גבול לאושרו כאשר האברך הזה אוכל כמו 6. דואג לתת לו את הנתחים הכי טובים. כשנפלט לו שיהוק, הוא אומר, ברוך השם. כל מעשה פעוט של תרטיף הופך למעשה ניסים. כל מילה קטנה שיוצאת מפיו ממש דבר אלוהים. בואי נדבר בהיגיון. ולר ביקש את ידך. את אוהבת אותו. כמו שזה נראה, גם הוא אוהב אותך. ושניכם להוטים באותה מידה לחיות ולהיות ביחד. אם כן, מה את מתכוונת לעשות בקשר לשידוך השני? לאבד את עצמך לדעת אם יכפו אותו עלייך. נפלא. רעיון נהדר. את פשוט צריכה למות. וגמרת עם כל הבעיות. רעיון יוצא מן הכלל, בלי שום ספק. אני רותחת כשאני שומעת דיבורים כאלה. אל תהי הססנית. האהבה דורשת אומץ לב ונחישות. ואל תגידי לי שזה תפקידו של ולר להשיג את הסכמת אביך. עם אבא כמו שלך, שמתייחס אלייך כמו לסחורה, שמאוהב בתרטיף שלו עד מעל הראש ושמילה שלו שווה פחות מפרוטה. אל תציעי בטענות אל האהוב שלך. אך אם ברצונך להתמסר לידי תרטיף, ברור לי שתהיה זו טעות מצידי להפריע לשידוך זה. איזו הצדקה יש לי להילחם במאוויים שלך? זהו בן זוג שיש לו מעלות רבות. התרטיף הזה הוא לא סתם מישהו. אין ספק שמר תרטיפים בוחנים אותו היטב, יודע בדיוק מה שכדאי לו. הוא משתלם מאוד להיות לחצי השני שלו. הכל מהללים ומקלסים את מידותיו התרומיות. הוא אדם עם שורשים במחוז הולדתו, וגם נראה לא רע. אוזניו סמוקות, לחייו פורחות. עם בעל שכזה, הסכנה היחידה היא שתהי מאושרת קצת יותר מדי. עוד תשמיני מרוב נחת כשתגלי שאת אשתו של כלי הקודש היקר הזה. אין צורך כעת למצוא פתח הצלה מן השידוך שאביך החליט להוציאו לפועל עוד הערב. הרי בת כשרה חייבת לשמוע בקול אביה, גם אם יבחר לה קוף בתור חתן. והשידוך הזה מעורר קנאה. הוא ייקח אותך במרכבה לעיירה שלו, שתמצאי אותה שורצת, דודים ובני דודים, ואיזו הנאה תהיה זו לארח את כולם. קודם כל, ייקחו אותך להציגך בפני הנכבדים. יערכו לך קבלת פנים יפה אצל מוכתר הכפר, לזוגתו המוכתרית. יערכו לך פסטיבל זמר אזורי, עם 2 כלי זמר כפריים, ולהקה דרמטית מקומית תציג לך הצגה עם טייס מאולף. בקיצור, יקרה מה שצריך לקרות. מגיע לך. תרטיף הוא האיש שלך, לא תימנתי מזה. כמו שאומרים, כאשר תרטפת, תתרטפי. היי, בואי הנה. אני כבר לא כועסת. למרות הכל את ראויה לרחמים. אל תדאגי, אפשר למצוא מוצא מחוכם. נגייס את אהובך ולר.
נפעל ביחד, בכוח או במוח, ונכשיר את התוכנית השטנית הזאת שמשגעת את כולנו. אביך לא יכול להתכוון ברצינות לטמטום הזה. זכרי את העיקר. איש לא יכול להשיח לאף אחד מבלי שתאמרי, כן, אני רוצה.